סוף שנות תחילת ה-20 בוא נניח, במאה ה-20, כן? הם עזבו את מצרים ובאו לישראל, הם גרו הם התיישבו ברובע היהודי בירושלים. ודוד שאול נולד בירושלים? לא. אבל הם היו 3 בנים, ממש אחד אחרי השני, הבדל של 2-3 ביניהם, הם היו מאוד מאוד קטנים, והם גרו ברובע היהודי בירושלים. בסוף שנות ה-20, ב-1929, היו הרי פרעות תרפ"ט, שהערבים טבחו בגוש עציון, בחברון, ביהודים וגם ביהודים שגרו ברובע היהודי בירושלים. ואז משפחה עם 3 בנים קטנים, הם פשוט לקחו את הפקלח, ההורים לקחו את הפקלח ואת הילדים הקטנים וברחו למצרים. עזבו את הכל, את הבית, כל הנכסים שלהם, המסמכים, ברחו למצרים. ואז אבא שלי התחתן איתה במצרים, אני נולדתי במצרים. הבעיה הייתה שהסבא שלי, מצד האבא שלי, קנה אדמות בירושלים. זאת אומרת, הם גרו בעיר העתיקה ברובע היהודי, ואת יודעת, מחוץ לחומות זה היה נחשב לפריפריה נוראית. אבל אז התחילו באמת רכישת קרקעות מחוץ לחומה, התחילו, מונטיפיורי התחיל בזה. בקיצור, הייתה איזו תנועה של רכישת קרקעות מחוץ לחומות, והסבא קנה אדמות בגבעת שאול. איך אנחנו יודעים את זה? כי הדוד הגדול שלי, כן, היה בזמנו לפני שהוא נפטר, היה תמיד מספר לנו שכל שבת בתור ילדים קטנים, הסבא היה מושיב אותם על חמור, הם היו מהרוב היהודי, עוזבים את העיר העתיקה והולכים מערבה. הוא היה תמיד מספר להם, הנה פה קניתי אדמות, פה יהיה לנו בית, זה היה בגבעת שאול, ואפילו עוד זוכר את השם וזה. אחרי שהם ברחו למצרים, בפרעות של 29, הם לא לקחו איתם שום מסמכים, שום דבר, פשוט היו צריכים רק להציל את הילדים ולברוח. וזהו, וכל הסיפור של רכישת הקרקעות בעצם הלך לאיבוד. למה? הרי אם הם רכשו קרקעות, זה רשום באיזשהו מקום בה. מה, אתם לא יכולים לברר את זה? אני בזמנו לקחתי יוזמה ופניתי לאפוטרופוס הכללי וניסיתי, קיבלתי תשובות שליליות. עכשיו, מה שיכול להיות, ומה שקרה בפרעות האלה, אחרי שהערבים התנפלו על היהודים ברובע היהודי ורצחו ושרפו בתים וכו', הם הלכו בירושלים היה הבניין של הקושאן הטורקי, כי הרי בכל תקופת המנדט בעצם ההתנהלות של הקרקעות הייתה לפי הקושאן הטורקי. והם פשוט שרפו, היה בניין של הקושאן הטורקי, ששם היו כל המסמכים על כל האדמות וכו', שרפו את כל הבניין כדי שלא יהיו הוכחות איזה קרקעות יש ליהודים. עכשיו, אפשרות נוספת שיכולה להיות, שהסבא קנה את האדמות דרך עמותות, היו כל מיני עמותות יהודיות שרכשו אדמות, ובעצם האדמות שנרכשו היו על שם העמותה, אז אין אפשרות לאתר את השמות של הרוכשים בעצם. או שהוא רכש לא דרך העמותה, אבל אין שום מסמכים. מישהו אמר לי שיש קושאן באיסטנבול, שאפשר ללכת ולבדוק את זה שם. בעיקרון, כל הסיפור הזה ירד לטמיון. זה מצד האבא שלי. זהו, הם התחתנו ב-46 במצרים.
מה עשה בעלך? מה עסק בעלך? בעלי היה סוכן לבית חרושת של גומי, אבל גם הנהלת חשבונות של המשרד, וגם היה סוכן שהולך, נוסע, הרי בזמנו להשקות את האדמות זה היה בסינורות גומי, את זוכרת? אז היה צריך ללכת למקומות כפריים כדי למכור את וזה היה, הם חיכו לו. צלמי קצת תמונות. כן. הנה, תראי, זו תמונה של לימודי החשבונאות שלו. זה התעודה, את רואה? זה בית ספר... זה התעודה הראשונה שלו. זה בית ספר שנוסד ב-1917. הוא קיבל את התעודה הזאת, זה כתוב בצרפתית. סרטיפיקט ד'אטיוד קומפטבל. דטנו דליברי. זה משהו, אני לא זוכרת, נדמה לי ש-1920 ומשהו, יש פה באיזשהו מקום את ה... הנה, אקדמי, דקטוריאל. דה פרנס, זה מוסד צרפתי. תן לי רגע לקרוא את זה. אוקיי. תכף אני אצלם. זה יותר מדי קרוב, לא? לא, תכף אני אצלם את זה. כאן. תכף אני אצלם את זה. אם את רוצה, את יכולה לצלם גם. יש פה. לא, אני אצלם את התמונות תכף. אז רגע, אני...